שלום חבר'ה! בואו נודה בזה, אנחנו נמצאים בתקופה מדהימה. רק לפני 10 שנים, אם היית אומר שאתה אוהב גיבורי על, כולם היו מסתכלים עליך במבט עקום. והיום סרטים כמו האבנג'רס, באטמן, סופרמן, שומרי הגלקסיה או ספיידרמן, שולטים בקופות ומכניסים מיליארדים של דולרים. אבל לצד סרטי הקולנוע המצולמים, שזוכים לפופולריות עצומה, ישנה גם תעשייה משגשגת של סרטי אנימציה, בהם מככבים גיבורי על, שיוצאים ישירות על DVD ובלו-ריי, וזוכים לחשיפה קטנה בהרבה, וחבל. אז בפינה הזאת אנחנו נזכור את סרטי גיבורי העל באנימציה האהובים עלינו ונגיד לכם איזה מהסרטים האלה לדעתנו כדאי לכם לקנות ועל איזה אפשר לוותר. אז בואו נתחיל עם אחת הדמויות המעניינות ביותר בעולם הקומיקס, וונדר וומן. וכשאני אומר אחת הדמויות המעניינות אני מתכוון לזה. וונדר וומן תמיד הייתה סוג של חידה בעיניי. מצד אחד כולם מכירים את השם שלה ומצד שני מעט מאוד מכירים באמת את הסיפור שלה. מצד אחד, אם אני אבקש מכם לתת לי שם של גיבורת על, רוב הציבור ישר יגיד וונדר וומן. ומצד שני, לא ראינו אותה על מסך הקולנוע אף פעם. אז בקרוב נקבל את גל גדות בתור וונדר וומן בסרט באטמן נגד סופרמן. אבל עד שהסרט הזה יגיע, בואו נסתכל על סרט האנימציה הזה משנת 2009, שנקרא פשוט וונדר וומן. הסרט עוקב אחר סיפורה של דיאנה פרינס, נסיכה אמזונית קשוחה ומרשימה במיוחד, שחיה עם אחיותיה האמזונות על אי מבודד בשם תמסקירה. הסיבה שהאמזונות חיות על האי המבודד הזה היא בגלל שלפני שנים רבות לאימא של דיאנה היה רומן לא מוצלח במיוחד עם אריס, אל המלחמה. הרומן גרם לה לאבד אמונה במין הגברי והיא נשבעה שהאמזונות לא יבואו יותר במגע עם העולם החיצוני ששורץ בגברים מרושעים. דיאנה גדלה על האי בתחושה שיש משהו שמחכה לה בחוץ, וכאשר יום אחד מתרסק על האי טייס קרב שחצן ופלרטטן בשם סטיב טרבור, שמדובב בצורה מבריקה על ידי לא אחר מאשר נייתן פיליון, דיאנה מרגישה שהגיע הזמן שלה לעזוב את האי וללכת לראות מה באמת מתרחש בעולם שמחוצה לו. היא מקבלת מאימא שלה את מדי השגרירה הרשמיים של האמזונות, וכך, למעשה, מתחילה הרפתקה של וונדר וומן. דמותה של וונדר וומן תמיד הייתה סמל פמיניסטי שנועד להראות שאישה יכולה לעשות כל מה שגבר יכול. וגם הסרט הזה עמוס במסרים פמיניסטיים. אבל בזמן שסרטים פמיניסטיים אחרים עסוקים רק בלהראות כמה גברים הם אנשים נוראיים, שרק מנסים לדכא את אנשים שסביבם, הסרט הזה לוקח גישה קצת שונה ולטעמי מעניינת הרבה יותר. הסרט מפיל קצת יותר אחריות על הנשים וקורא להן להפסיק להסתמך על הגבר שלצידן. בסצנה אחת, בה דיאנה רואה בחורה מבקשת מסטיב שיעזור לה להזיז שולחן כבד, היא שואלת אותה, מה לא בסדר אצלך? את חולה או פצועה? למה את צריכה שמישהו אחר יזיז בשבילך את השולחן? סצנה זו מסכמת באופן יפה את הגישה של וונדר וומן. את יכולה לעשות כל מה שאת רוצה בלי שום קשר לגברים שמסביבך. את לא יכולה לצפות שגברים יתייחסו אלייך כשווה כשאת משחקת אותה קטנה וחלשה בכל פעם שזה נוח לך. אבל מעבר למסרים הפמיניסטיים מדובר פשוט בסרט מוצלח. העלילה שלו מעניינת מאוד, הדיאלוגים כתובים מצוין, האנימציה מעולה והסרט כולל כמה וכמה קטעי אקשן מהירים וסוחפים במיוחד, וללא ספק מדובר בייצוג המוצלח ביותר של דמותה של וונדר וומן מעבר לדפי הקומיקס. וונדר וומן היא אחד מגיבורי העל החזקים ביותר בעולם של DC. למעשה היא לא פחות חזקה מסופרמן. יש לה חוש צדק מפותח במיוחד, צורך אז להגן על החלשים ממנה, והיא מצליחה להיות חזקה בלי לאבד את הנשיות שלה. אם גל גדות רוצה דוגמה טובה לאיך וונדר וומן צריכה להישמע ולהתנהג, שתשב ותראה את הסרט הזה. למעשה, אם וורנר ברדרס יודיעו שהסרט של וונדר וומן עומד להיות פשוט גרסה מצולמת של סרט האנימציה הזה, אני אהיה הראשון בתור לרכוש כרטיסים. לסיכום, אם תמיד רציתם לראות ייצוג כנה ואמיתי של וונדר וומן, או אפילו אם סתם בא לכם סרט אנימציה מוצלח במיוחד, אני ממליץ לכם לקנות עותק של הסרט הזה, וללא ספק אחד מסרטי גיבורי העל המוצלחים שנתקלתי בהם. בשבוע הבא נעבור מ-DC למרוול ונזכור שני סרטים שלמעשה מרכיבים סרט אחד, שנקרא הולק ורסס. אתם תראו למה אני מתכוון בפרק הבא. מקווה שנהנתם. נתראה בפעם הבאה. אתם נראים לי חבר'ה שאוהבים קולנוע. לא שמעתם את זה ממני, כן? אבל תלחצו כאן, תגיעו לעוד פינות של מבט לאחור, וכאן ביקורות קולנוע. אל תספרו לאף אחד, אה? בינינו. תעשו סאב.